אני אוהב אותך, ריקוד זוגות, טוביה טישלר, עוזרת ליאורה סלוצקי, עוזרת כנגד, ושרה שלישיית התאומים, בין עם רגל שמאל, בת עם רגל ימין, שלושה צעדים לפנים, ואחת, עלייה, סיכול מאחור, סיכול לפנים, סיבוב חזרה עם עברת משקל ושאייה, אותו דבר, חזרה. אנחנו חשוב מאוד את השאייה, ואז אנחנו מפעילים את הרגליים הנכונות, בין עם רגל ימין לאחור, בת עם רגל שמאל. מתיחה, החלפת מקום, אותו דבר, חזרה, מצד אל צעד ומים מים. כן, סיכול חילוף, כפיפה, סיבוב חזרה עם נגיעה רגל. מכאן יש לנו את המעבר, הבת עוברת עם הגב אל הבן, והופ, חוזרים בחזרה. וזה הבית הראשון. אותה מנגינה, יש לנו בית שני, אנחנו נפרדים, בין עם שמאל, בת עם ימין, בין פנימה, בת החוץ, הנקודה, סיבוב אחד לשני עם שאייה. צעדה תימנית לאחור ועלייה, אותו דבר עם רגליים נגדיות. פתיחה, סיכול מצד אל צד. מתיחה לאחור, פנים נגד כיוון ההתקדמות ומצד אל צד. מכאן, הבן שמאל החוץ, הבת עם ימין פנימה, סיבוב, יש לנו שישה צעדי הליכה, 2, 3, 4, 5, הבן עם הגב למרכז, אליה, חזרה, סיבוב, והכל מההתחלה, זה כל הריקוד, נעשה את זה עם המנגינה. אני אוהב אותך בלי כל הסתייגויות ולא רק בהזדמנויות חגיגיות אני אוהב אותך מבעד לאשן מעבר לשולחן בבית קפה קטן אני אוהב אותך יושבת לידי שותקת ופתאום אוחזת בידי אני אוהב אותך רועדת כציפור על גזע האלום מלך סופה בקור אני אוהב אותך לוחשת על אוזני בצחוק החרישי בצחוק הביישני אני אוהב אותך כועסת ובוכה ותכף אחר כך אומרת רק אותך כשאת אומרת לא אחרי דקה כשאת צוחקת בו אני אוהב אותך זוהרת ויפה ועוד הרבה יותר פרועה בחצופה אני אוהב אותך בכל הסתייגויות ולא רק בהזדמנויות חגיגיות אני אוהב אותך ועוד יותר מכך אני אוהב לומר אני אוהב אותך